לא מזמן הלכתי מכות באוטובוס. מכות באוטובוס, ישבתי, אתם מכירים את השתיים מול שתיים? ישבתי מול איזה מישהי שהניקה, ולידה היה בעלה. עכשיו, לאישה מותר להניק בפומבי, אין עם זה בעיה, אבל אתה אסור לך להסתכל. אוקיי, עכשיו ישבה עם בעלה ליד, והתינוק יונק, אז אני מסתכל מסביב, לא רוצה להתמקד, אבל התינוק עשה קולות כזה שעז'ה, עז'ה, עז'ה. אני יודעת מאיפה זה בא, יונק ועז'ה, עז'ה. רציתי לראות מה התינוק הזה, מה זה? התינוק הערבי. אני מסתכל עליו, ואז בעלה אומרת, תגיד, אתה לא מתבייש, אתה מסתכל על אשתי מניקה, ואז התבלבלתי, אמרתי, לא הסתכלתי עליה מניקה, הסתכלתי על השד השני, זה שלא פעיל. ואז הוא אומר לי, הוא בא להרביץ לי, ואז אשתו הרגיע אותו, אמר לו, אתה על תנאי וזה, תרגע, תחילה לנשק אותו, כאילו, להרגיע אותו, ואז היה מחזה מוזר, כאילו, זוג מתנשקים, והתינוק יונק ממנה מהציצים. אמרתי, אני חייב לזוז מהמשפחה הזויה הזאת, באתי לקום עכשיו, אני בא לקום, האוטובוס דפק פנייה כזאת, נפלתי על שלושתם, כאילו. כן, דחף אותי כזה, רצה שאני אעוף מהם. אמר לי, אני אביא לך אנשים וזה, תדאג, שנהיה לבד, חוץ לאוטובוס. אז אמרתי, אני צריך להתארגן על אנשים, מה קורה פה? עכשיו, מאיפה אני אשיג אנשים בגיני? אמרו לי, תמצא תחביבים שלך, תמצא עוד אנשים שאוהבים את התחביבים, תתאחדו, תהיו סבבה. עכשיו, מה אני אוהב לעשות? אני אוהב לשבת בג'קוזי. אמרתי לעמית 2000 ישבתי בג'קוזי. עכשיו, התחברו כל מיני אנשים אליי גם, ישבו בג'קוזי כאלה. נשים וזה, התחברו, נהיינו חבר'ה מג'קוזי כזה. הצחוקים וזה, יש חבר'ה מהצבא, חבר'ה מהמילואים, חבר'ה מהלימודים, לי החבר'ה מהג'קוזי. היינו ביחד. עכשיו, מה הבעיה איתם? הם לא רוצים ללכת לשום מקום. אתה אומר להם, רוצים לבוא לסרט, אומרים לי, מה, יש שם ג'קוזי? לא, לא אין לשום מקום. כן, עכשיו, מה אני אעשה? איך הם עוזרים? עכשיו, הייתי באוטובוס, עוד פעם ערסים, רבים עם ערסיות, מקדימה, זורקים עליהם דברים, ומציקים להם, חוערים, חוערות, ואני כזה עם אוזניות בצד, הערסיות אומרות לי, בוא, תתערב. אמרתי, לא רוצה להתערב, תעברו קדימה, מה אתם רוצות ממני? גם הרגשתי לא טוב, היה לי בחילה מכל הברקסים של האוטובוס והסיבובים וזה, הכל האוכל עלה לי. ואז איזה ילד ארס בן 15 בא אליי, עכשיו אני טיפוס מרתיע, אבל הוא לא אכפת לו. תפסתי כזה, אמר לי, לא, אתה תעשה משהו, אני אשבור אותך. רצה לבדוק את התגובה שלי. ותכף לא רציתי להגיב, אבל כל האוכל עלה לי ובדיוק הקטתי עליו. הקטתי עליו, זה טוב בהגנה עצמית, תכלס. רב מגע, כי אתה אמור להפתיע, והוא היה מופתע. היה מופתע בן אדם. עכשיו הוא כולו בכיס שלו וזה אומר לי בוא אם אתה גבר. אמרתי לו אחי, אתה יכול לפחות להתקלח לפני גבר? זם? אמר לי איפה להתקלח? עכשיו אמרתי לו בוא להעמיד 2000 אחי בוא בא להעמיד 2000 כל החבר'ה מהג'קוזי. ג'קוזי קפצו עליו, חבר'ה, תארגנו על חבר'ה מג'קוזי.